נעמוד בזמנים. כבר מתחיל את השיעור מבזמנים. אבל שמדין. אפשר ממש? בוקר טוב רבותיי, ערב שבת קודש פרשת שלח לך, ובעזרת השם אנחנו נתעסק היום בחלק הראשון של הפרשה בנושא של חטא המרגלים. עכשיו אנחנו לא נתעסק יותר מדי עם החטא כמו מה שאנחנו צריכים ללמוד מזה לדורנו לנו וכהנהגה כללית. החטא או הפרשייה מתוארת בשני מקומות בתורה, פה בספר דברים. אז מה כתוב פה? כתוב פה, אני קורא לכם את הפסוקים. וידבר אדוני אל משה לאמור. מי מדבר אל מי? השם אל משה. השם אל משה. שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל, איש אחד למטה עבודה תשלחו כל נשיא בהם. אז מי מדבר אל מי? הקדוש ברוך הוא אל משה, ומה הוא אומר לו? תשלח אנשים לתור את הארץ. לך. שלח לך. כן. מי הם האנשים? יש לנו את הרשימה של כל האנשים האלה. ואז פסוק י"ז, וישלח אותם משה לתור את ארץ כנען, ויאמר עליהם עלוזי בנגב ועליתם את ההר, ומיתם את הארץ מהי ותה, וישב עליה אחד, זרקו ערפיה ועטו עם רב, ומהארץ אשר יושב בה, הטובה היא עם רעה, וביערים וכו'. ואז התורה מציינת את מה שהם רואים ומה שהם משיבים. אז זה מה שכתוב פה בספר במדבר. מה כתוב בספר דברים? בספר דברים זה מופיע בתחילת פרשת דברים, בפסוק כ"ב בפרשת דברים. בשלישי של פרשת דברים. ותקראון אליי כולכם ותאמרו נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ וישיבו אותנו דבר את הדרך אשר נעלבה ואת הערים אשר נבוא עליהם. ויטב בעיניי הדבר ויקח מכם שמסע אנשים נשלחה לשבת וכו'. השם בכלל לא צד. עכשיו פה, שימו לב, השם לא צד פה. ממי היוזמה? מעם ישראל. ומה כתוב פה? ויטב בעיניי הדבר. אז משה רבנו מה הוא אומר על זה? א', מצוין. מצוין. עכשיו, כן, לכאורה יש פה סתירה. אז איך נשאיר את הסתירה? לא מסובך. מי שחיבר ספר במדבר, אז כן, זו תשובה מאוד ככה זולה, כן? אלא מה התשובה? אקדמית. אז לכאורה בפשטות, בפשט. אבל שבני ישראל ביקשו בקושי. אז בפשטות, בפשט, נכון? אז קודם כל הייתה יוזמה של בני ישראל, ואז הקדוש ברוך הוא אומר על היוזמה של בני ישראל, תביאו לפה, ואני שם את החותמת. בני ישראל ביקשו, הקדוש ברוך הוא אמר, יפה הם מבקשים, תן להם. אלא מה? מה השאלה עם כזו שנשאלת? מה הסיבה של מה המטרה של הריגול? מה המטרה? לכאורה זה פשוט, מה המטרה? לרגל. אבל אני רוצה לשאול שאלה כאן כל מצד הכתיבה של התורה. זה יכול להיות כתוב, זה בשני המקומות, באותה צורה. לשלב את שני הדברים. יפה. כלומר, למה לתת פתח לאפיקורוס לדעות, כן? ולהגיד, רגע, יש פה סתירה בין הספרים. למה התורה באמת לא אמרה מראש בספר במדבר
כן? ויקראו בני ישראל אל משה. ויאמרו אליו, נשלחה אנשים לפנינו. ואז, ויאמר השם אל משה, שלח לך אנשים ויעתורו. מה היה רע בניסוח כזה? מה היה חסר? במילים אחרות, למה לכתוב מסורבל, שאנחנו צריכים לעשות כל מיני חשבונים, במקום לכתוב? כי זה לא קרה. זה לא קרה. למה לא קרה? כתוב ותקראו נאי. זה לא קרה? זה לא קרה שהקדוש ברוך הוא בעקבות עם ישראל. אז תסביר איך אתה... לא, כי אז היינו מבינים שהקדוש ברוך הוא מסכים למה שהם רוצים. אבל הפוך. הפוך, אם היה מתחיל ותקראו, אז אולי... אנחנו מבינים שזה יוזמה של עם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתה יודע מה הם רוצים? יאללה, תן להם. יש פה, כן, סתירה בין הספרים. היישוב בפשט הוא מאוד פשוט, אבל עדיין נשאלת השאלה, אחרי שהסברת לי את הפשט, שזה באמת הפשט המתבקש, אבל למה לכתוב ככה? טוב. מה היישוב? בפשט, ספר דברים קראתי לספר המדבר. כלומר, קודם כל באו בני ישראל ושאלו, ואז הקדוש ברוך הוא ציווה למשה איך לעשות את הדברים. זה הכי פשט. שואלים על זה למה, כאילו, למה התורה מסבכת את זה? אז בדיוק, אז למה התורה, במקום להביא ספר דברים פה, למה פה היא כותבת חלק מהסיפור ופה חלק מהסיפור? תגיד את כל הסיפור במקום. זו שאלה... מה שנקרא. ולמה צריך גם להזכיר את זה פעמיים? טוב, זה לא כל כך קושיה, כי ספר דברים זה ספר התוכחה. מביאים שם משה רבנו מתחיל בכל התוכחות, על כל הדברים הרעים, אז הוא אומר, טוב, עכשיו זהו, לחזור בתשובה, כן? איך יכול להיות שהוא נכתב לפני במדבר ככה? אז, מה שנקרא, אתה מוסיף מים במור שלי, אני בדיוק שואל את השאלה, זאת אומרת, למה מה שכתוב פה לא מופנם, למה פה, אתה יודע, סוגריים, קטן פה, לפחות תכתוב פה כוכבית, עיין ספר דברים, עיין נקמן. לא, אבל התוכחה בא לפני המעשה. אולי זה כתוב בלבן, נו. התוכחה בא לפני המעשה, אבל ממש... לא, שאלת שני דברים, שאלת למה זה מופיע פעמיים בתורה, אז אני אומר, זה לא קשה. ספר דברים זה משנה תורה. התורה בספר דברים חוזרת על כל התוכחה. עכשיו, לכן זה כתוב פעמיים, אבל השאלה היא לא מה כתוב פעמיים. השאלה היא למה פה, שזה מה שקרה פעם ראשונה, למה פה לא כתוב כל הסיפור? למה אני צריך ללמוד מתוכחת משה מה היה באמת? אני חושב שזו שאלה מתבקשת. טוב, אז אחרי ששאלנו את השאלה הזאת, אני רוצה לשאול עוד שאלה. זו שאלה שלא אני שואל, כבר זה הרמב"ן שואל. והרמב"ן שואל, זה היה סיפור רע או לא סיפור רע הדבר הזה? כלומר, זה שהם שלחו מרגלים. זה היה חטא או זה לא היה חטא? תלוי לפי איזה ספר. רק התוצאה הייתה. זאת השאלה, זאת אומרת, היה חטא בשליחות, או החטא לא היה בשליחות? בבקשה. לכאורה לא, למה לא? שלא פי השם. כאילו לא אמר לא, לא לשלוח. כי לכאורה... לא, והייתה בדבר. רבותיי, שכתוב, משה רבנו, וייטב, כן? וייטב בעיניי הדבר. משה רבנו אומר, מצוין, כן? אז לכאורה, זה דבר נכון. עכשיו, הם השיבו, רגע, אפס כי הזעם, טטטה. זה לא נכון או זה נכון? זה לא נכון, לפי דברים. למה זה לא נכון לפי דברים? ואמרו אותו, והארץ אשר השם כן נותן לעלות. נו, ולא ניתן לעלות, זה העם לא רצה לעלות, לא הם... שנייה. ויאמרו, כלומר, אולי הטענה בדברים זה רגע, אמרו לכם הרבה דברים, אתם נתפסתם דווקא בדברים השליליים, אבל היו הרבה דברים טובים. לפי פה, אז הם אמרו רק דברים רעים. למה? הם אמרו בהתחלה דברים רעים, אבל הם פירשו את זה. שנייה, לא. למה אתה שואל? ויספרו לו ויאמרו. יש את הפרשנות שלהם. באנו אל הארץ אשר שלחתנו, וגם זבת חלב ודבש היא בזה פריה. אפס כי עזה. מה זאת
אז מה היית מצפה מהם? שיגידו רק את ההתחלה ויגידו, זהו, יש עוד דברים, אבל זה לא חשוב. למה? נשלחו לעשות שליחות, אומרים מה שהיה. שליחות למי? מי השליח? מי השולח? אתה כבר נכנס לעוד דיון, שוודאי שיש לו מקום. אבל בפשטות, התשובה שלהם, שאלו אותם משהו ענו. אתה אומר, אולי לא ענו למקום הנכון. אולי את הדברים הקטנים, הכוכביות האלה, היו צריכים להגיד למשה, וההמשך זה יהיה בקבינט הסגור. אבל סוף סוף, נשלחו למטרה, אמרו את הדברים, מה? אז כמובן זה לא שאלה שאנחנו מחדשים אותה, כן? כבר דנו בה ראשונים, ואנחנו בעזרת השם בשיעור הזה... לא רק אמרו את הלשון הרע, הם לימדו את האש, הם אמרו לא נוכל לעשות שום דבר, לא נוכל להגיע לשם. הם יכלו להגיד, יש ענקים, יש ערים מבוצעות, אבל אמרו, לא נוכל... זה מה שקרה אחר כך, זה אחרי שכלב ליבה את האש, כי מה כתוב הפסוקים? את פסקי עמה, אז יושב בארץ, וערים בצורות גדולות מאוד, ובגלל ראינו שם. עמלק יושב בארץ הנגב, החיטי והיבוסי והאמורי יושב בהר, והכנעני יושב על הים ועל יד הירדן. מה יש לך פה? תהיו מדויק. זה עדות, עדות. ויעש כלב את העם אל משה ויאמר הלא נעלה. והאנשים אשר עלו עמו אמרו לא נוכל. כלומר, זה אחרי זה? הם לא אמרו בהתחלה לא נוכל. פתאום כלב אומר רגע, אפשר. אז אמרו שנייה רגע, תירגעו, לא, זה מסובך. אבל הם במסירת העדות הראשונית, עדות. טוב, אז בואו נראה איך הרמב"ן מתייחס לדברים. אפשר שנייה לעזור על שני השאלות? אנחנו שאלנו, אם יש פה משהו רב בשליחות, אז למה משה רבנו אומר וייטב בעיניי הדבר? ומה הטענה על המרגלים? בסופו של דבר, הם עשו מה שביקשו מהם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם של כל ימים. אמן. אומר הרמב"ן, רמב"ן יסודי, צריך לדעת אותו בעל פה. אומר הרמב"ן, אבל יישוב העניין בזה, כי ישראל אמרו כדרך כל הבאים להילחם בארץ נוכריה, ששולחים לפניהם אנשים לדעת הדרכים ובבוא הערים, ובשובם ילכו אתרים, בראש הצבא, להורות לפניהם הדרכים. במילים אחרות, מה שנקרא היום בצבא, סיירת. שולחים את הפלס"ר, נכון? הוא רואה את הדרכים, ואז הוא חוזר חזרה לגדוד, והוא מוביל את הגדוד בדרכים הבטוחות. כי עניין שנאמר, הראינו את מבוא העיר, ושיתנו להם עצה, ושיתנו להם עצה, באיזה גיל לחמוד לחילו, באיזה צד ינוח לכבוש את הארץ, כן? הפלס"ר, הוא אומר לך, מה עם נקודות התורפה של האויב, ומשם לחדור. וזו עצה הגונה בכל כובשי הארצות. אומר הרמב"ן, זה השיטה. עכשיו, אתה יודע מה ההוכחה? וכן עשה עוד משה עצמו, שנאמר, וישלח משה לרגל את יעזר ואת יושביה. כשהוא בא להילחם בעור וסיחון וזה, הוא שלח אנשים, הוא שלח מרגלים. וכן ביהושע בן נון, 2 אנשים מרגלים. ועל כן, אומר הרמב"ן, היה טוב בעיני משה. באמת, למה כתוב וייטב בעיני הדבר? למה? כי באמת הדבר הזה הוא הגון, נורמלי, טבעי. עכשיו תקשיבו את המשפט של הרמב"ן שצריך לחקוק אותו בלב. כי הכתוב לא יסמוך בכל מעשיו על הנס. התורה לא סומכת על הנס. לא סומכת על הנס. לכן, זה ששולחים מרגלים, זה דבר שהוא מתבקש. אבל יצווה בנו נלחמים להיחלץ ולהישמר ולארוב. כלומר, אתה הולך בצבא, זה לא מספיק להגיד שיר המעלות כל היום. אם יורים עליך, תתפוס מחסה. ואז תירה ותכוון. יהי רצון שזה יתגע. כאשר בא כתוב במלחמת העי, שהייתה על פי השם במקומות רבים. אנחנו רואים שעשו במלחמת העי תחבולה שלמה כדי למשוך את האויב בחוץ, לסחוף את העיר בפנים וכו'.
אז נמלך משה בשכינה, ונתן לו השם רשות, אמרנו שלומך אנשים, ותראו בית ארץ כנען, וידוע ויגידו לכם, על פיהם תתעשו בעניין הכיבוש. אז פה הרמב"ן אומר לנו, האמת היא שהכל פה היה בסדר גמור. מה הייתה הבעיה כנראה? כנראה שהמרגלים הם כנראה או זייפו, או שהוסיפו, או באמת אולי הבעיה שאמרו שלא נוכל, אבל המנגנון פה, כל התהליך פה הוא תהליך תקין, נכון. ככה צריכים להתנהל. אז מתי צריך לסמוך על זה מובן לשאלה של הערים וצורות והיושבים שם הם חזקים או לא, אבל למה לבדוק אם היא שמנה או חזק? אתה יודע מי אמר הטובה היא ברזה? משה. משה. כן, אבל למה לבדוק? אז לכאורה, בפשטות, הוא רצה לומר, גם תספרו לנו קצת מה ראיתם, מה באמת הם אומרים, תראה, וזה פריה. וזה פריה. ואז בן אדם רואה את זה, הוא אומר, איזה מתנה קיבלנו. או איזה משונה. אז הם לא זייפו כמו שאמרת, הם לא זייפו, הם אמרו מה שצריך. בפשטות באמת, הם אמרו כמו שצריך, אבל אם אנחנו מחפשים איפה החץ, החץ לא היה במינוי. החץ הוא הגיע אחר כך. הפרשנות. כן? מוציאי דיבת הארץ רעה. כן? החץ הוא מגיע אחר כך. דוד זה שם. מאיפה לרמב"ן שכתוב אז נמלך משה בשכינה? מה? שמשה שהקדוש ברוך הוא מייצב? זה מאיפה הוא יודע? תגיד לי אתה. זה פשוט. כלומר, הוא אומר בדיוק כמו שאנחנו הסברנו את הסתירה המדומה בין הספרים. והוא אומר, ברור שבני ישראל באו ושאלו כדרך העולם. משה שאל הקדוש ברוך הוא מה אתה אומר, והקדוש ברוך הוא אמר לו, שלח. הגיוני, תשלח. הרמב"ן לא מתייחס לשאלה ששאלנו, למה זה לא כתוב פה הכל. הרמב"ן מתייחס בשאלה אחרת. השאלה אם הייתה שליחות תורה או לא. מה תשובת הרמב"ן רבותיי? מצוין. ממשיך הרמב"ן. ועל דעת רבותינו חטאו באומרם נשלחה אנשים לפנינו. אומר הרמב"ן, מה שנקרא, הכל טוב ויפה מה שאני אומר, אבל מה? מה לעשות? רבותינו זיכרונם לברכה לא מסכימים איתי. הם אומרים שאיפה הייתה הבעיה? ונשלחה אנשים לפנינו, זה הבעיה. למה? בעבור שהם רואים את ישועת השם מה שיעשה להם תמיד, והיה להם ללכת אחרי הענן ולאשר יהיה שם הרוח ללכת. הם חיו בנס. כלומר, מה הטענה? מה זה צומחים לא יסמוך על כתוב על הנס? מה פתאום? אתה נמצא בה. סמוך על הנס. כלומר, שימו לב, בעצם אם אני אתרגם את זה, הרמב"ן אומר, תשמע, נראה לי, אבל מה לעשות? רבותינו אומרים שלא. רבותינו אומרים שלא. זהו, מה שנקרא, נוקאוט, כן? אין מה לעשות. שתי דעות של היום. תראה, גם הרמב"ן, רואה מהנימה שלו, שמה ברור? בסדר, אבל הוא מקבל את דעת רבותינו. לא, הוא לא אומר שהוא קיבל. מביא אותה. כשהרמב"ן אומר לך ועל דעת רבותינו, כלומר, הוא אומר, תשמע, הכל טוב ויפה, כן, אבל... רבות מחשבות בלביש, אבל הצד השני תקום, כן? אז זה מה שיש. טוב, אז אני רבותיי, ברשותכם, מה שאני אנסה, זה אני אנסה לראות האם באמת דעת רבותינו כך. אני רוצה להגן על דעתו של הרמב"ן ולראות בחז"ל האם באמת דעת כל רבותינו כך, והאם גם דעת רבותינו שהרמב"ן מביא, האם היא כך או האם היא לא כזאת נוגדת לדבריו. למה הוא אמר את זה איתה? לא מקשים על הדרשן. לא שלא מקשים על הדרשן, תקשו לדרשן, בשמחה תקשו עליו. אני רוצה להראות שהקריאה הראשונית של הרמב"ן, איך שאנחנו קוראים אותה, צריך לסייג אותה. ודאי שאנחנו נראה את דעת רבותינו שהוא מציין עליה, ואנחנו נתעמק בה בעזרת השם. אז בואו נתחיל. רבותיי, השאלה הזאת היא כמובן היא שאלה קריטית. כן? אנחנו לא ניכנס לשאלות העומדות על סדר היום, בגיוס בני ישיבות או לא, אבל כמובן, זה פה שאלה מאוד יסודית. האם הכדור יסמוך על דרך הנס או לא? ולכאורה, מבט ראשון הרמב"ן אומר לנו,
אין מה לעשות. זה עולם טוב ויפה, זה נראה לנו נכון, אבל רבותינו. אז בואו נראה רבותינו. אומר לנו המדרש. שלח לך אנשים. רבותינו זה חז"ל. אין רבותינו היום. גם היום. רבותינו זה חז"ל. שלח לך אנשים. זהו שאמר הכתוב. כחומץ לשיניים וכעשן לעיניים, כן העצל לשולחיו. ניכרים היו המרגלים שהיו מוציאים לשון הרע על הארץ. המרגלים, מי שהמתבונן בהם, היה מבין שהם אומרים לשון הרע. אבל כשרים היו. רגע, עוד מעט תראה, יש פה כמה דעות במדרשים, בשביל זה אני אומר, רבותיי, בואו נסתכל על מדרשים, לראות את המורכבות קצת שיש פה כמה דעות בכלל. אבל בואו ניקח את המדרש הזה. למה הדבר דומה? להעשיר שלא כרם, כשהיה רואה שהיין יפה, היה אומר, הכניסו את היין בביתי. וכשהיה רואה שהיין חומץ, היה אומר, הכניסו את היין בבתיכם. למדנו את זה פעם. כן. לא, משהו דומה. מה? לא, משהו דומה. דיברנו על... לא, סיפור אחר, כן, זה לא... רבותיי, המשלים עם היין ועם הכרם ושמירת הפרדס, יש לך, הרי תמיד, הכרם זה עם ישראל, הפרדס זה עם ישראל, המלך זה הקדוש ברוך הוא, יש כל מיני, אבל זה לא... זה רק אומר לכם עד כמה צריך להתעמק בקבלת המדרש, כן? אם לא, אתה יכול לקרוא שכל הזמן יש סיפורים על יין וכרמים, כן, אבל זה לא, עם כל זאת. אף כך, הקדוש ברוך הוא, כשראה שהזקנים מעשיהם כשרים, קרא אותם לשמו, שנאמר, אספה לי 70 איש, זה דיברנו שבוע שעבר. וכשראה את המרגלים שהם עתידים לחטוא, קרא אותם לשמו של משה, שלח לך אנשים. כלומר, מה שאלת המדרש קודם כל? למה שלח לך? לכאורה ולא? שלח. שלח לנו או שלח, כי בסופו של דבר, איך כתוב בתורה פה? וידבר השם אל משה לאמור. ופה לא כתוב שהייתה בקשה מלפני בני ישראל או כלום. כלומר, כשאתה קורא את הפסוקים, מי אתה מבין? מי היוזם? הקדוש ברוך הוא. ואז נשאלת השאלה, אז מה זה שלח? לך. תשובה של המדרש. כשרואה שהם כשרים, אז זה לי. כשרואה שהם כשרים זה לי, כשזה לא טוב זה... אתם מכירים את הסיפור הזה, כן? הילד רב עם אחיו, והאבא אומר לאמא, הילדים שלך, כן? הבן שלך. כשהוא מצליח, זה אומר הבן שלי. כשהוא לא מצליח, הבן שלה, כן? זה מה שאומר המדרש, כן? כלומר, זה הוא בעל הכרם, זה היין שלו, כשהוא טוב הוא אומר, תביאו לי. כשהוא נותן, תקחו זה שלכם. מה קורה כאן? אז מה זה שלח לך בעצם? מה זה שלח לך בעצם? זה הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, זה המרגלים שלך. כלומר, הקדוש ברוך הוא כבר יודע שהם עתידים לחטוא, ואז הוא אומר, טוב, זה שלך. עכשיו, כמובן, מה משמעות הדברים? סתם, בפשט עכשיו, מה משמעות הדברים? אני שואל אתכם, כשאבא אומר לאמא זה הבעלים שלך, מה הוא מתכוון? שזה לא שלו? אז בשלום, בוודאי. חינוך של מסיר הפרק. מה זה החינוך? מה הוא מתכוון? רבותיי, יש פה הרבה אבות, כן? והרבה אבות אומרים את זה. אז מה הוא מתכוון לצורק? הוא מתקרש במה שהוא. מה הוא רוצה לומר שזה לא הילדים שלו, שזה לא החינוך שלו, של מי זה? שלה? כן, מי שבאמת מאמין בזה ובזה שומע. לא פשוט, מה הוא מתכוון לומר? אחריות. מה? אחריות. כאילו... הוא מתכוון בפשטות לבטא בזה איזושהי... מרירות, אכזבה, כן? כלומר, הוא אומר ליד הילד, הבנים שלך, מה הוא מתכוון לומר לילד? תשמע, אתה הגזרת אותי. לא התכוונתי שככה תצא. בדיוק. כלומר, הוא מבטא בזה איזושהי אכזבה. הוא לא מתכוון לומר זה לא הילדים שלו, הוא לא מתכוון לומר שלא הוא חינך אותם. הוא מתכוון לומר, לא לזה ציפיתי אני מאוכזב. זה דרך עקיפה להגיד לילד, אני
מאוכזב. עכשיו, למה התורה אומרת שלח לך? שימו לב, זה לא בעצם התנערות מאחריות, אלא מה זה בעצם ביטוי של מה? של אכזבה, של כאב. הקדוש ברוך הוא בעצם, בסיפור הזה, זה לא שהוא ניטרלי, הפוך. אומר לנו המדרש, השלח לך זה לא ניטרליות, אלא מה זה? כן, אבל זה ביטוי של מה? של אכזבה. הוא לוקח אחריות, הוא לא אומר שזה לא משה. האמת היא, גם כשאבא אומר לאמא, אז הבנים שלך לא מתנער מאחריות. האחריות היא פה, היא רובצת עליו מעצם היותו אבא. ואם הוא לא אבא, אז מה הוא מתלונן? אלא מה? הוא אבא, ויש לו אחריות, אלא מה? זה כואב לו. אז הוא מבטא את הכאב שלו בדרך הזאת. כן? זה פשוט לא יודע, אני מנתח ככה יחס נורמלי בין אבא ואמא כשמדברים ככה. כן? זה לא... מכיר, אני מצווה לך. שנייה, אני לא, זה לא אותו מדרש. יש עוד מדרש. כן? המדרש פה אני מדבר. מדרש. עכשיו רבותיי, אני שואל אתכם. לפי המדרש הזה, איפה הבעיה? ואיך שהם אמרו את זה. ולא מה? לא ממש בקשה. ולא בקשה. ברור במדרש הזה, איפה הבעיה? עליך, אם רש"י אמר ששלח לך הכוונה, אני לא רוצה, אבל תשלח אם אתה רוצה. זה לא. אז זה לא. המדרש פה לא אומר ככה. הוא אומר, שלח לך, זה אתה בחרת אותם, זה הם שלך. אני בחרתי את הנשיאים. אתה עשית את הבחירה הלא נכונה. אבל בעצם, מצד השליחות, שום בעיה. במה הבעיה לא? בשליחים? אז אם אנחנו, דעת רבותינו עכשיו אנחנו עושים, נכון? אז דעת רבותינו פה, מה הבעיה? איפה? בשליחות או בשליחים? בשליחים. אבל השליחות שלעצמה אין בה שום פגם. יכול להיות שאם זה היה אנשים אחרים מעם ישראל, זה היה בסדר? יכול להיות. יכול להיות. למרות שהם האנשים הכי גדולים... המדרש ממשיך אחר כך, שהמשה רבנו בחר בהם, והקדוש ברוך הוא נתן איזה חצי גושפנקה בדבר, וזה בדיוק הבעיה. הבעיה היא האנשים הספציפיים האלה, או התנהגות אחר כך שלהם. אבל ברור שהבעיה היא עם האנשים, היא לא עם עצם השליחות. אז דעת רבותינו הזאת פה, זה יכול להסתדר מצוין עם דעתו של הרמב"ן עצמו. תסתכלו גם, עוד ו' בהמשך המדרש, עוד ו', דבר אחר, מה ראה לומר אחר מעשה מרים? שלח לך אנשים. פרשת שלח לך איפה היא מופיעה? אחרי הסיפור של מרים שדיברה על אהרון, על משה רבנו. אלא שיצפו לפני הקדוש ברוך הוא שיאמרו לשון על הארץ. מה הקדוש ברוך הוא? שלא היו אומרים לא היינו יודעים עונש לשון הרע. לפיכך שכר הקדוש ברוך הוא עניין זה לזה. לפי שדיברה מרים באחיה ולקתה בצרה, כדי שידעו הכל עונשו של לשון הרע. כלומר, השליחות, הקדוש ברוך הוא פיקד על השליחות הזאת של המרגלים מתי? אחרי מעשה מרים, כדי שמה? שאנשים יהיו עדיין תחת הרושם של מעשה מרים. ואז מה היה הציפייה? לא תחתירו. שאם ביקשו לומר לשון הרע, היו מסתכלים מה נעשה ממרים. ואף על פי כן, לא רצו ללמוד, וכך נאמר, לא ידעו ולא יבינו, כי תח מראות עיניהם. מה המדרש, באיזה גישה פה נוגד המדרש? מה הייתה הבעיה? לשון הרע. כלומר, הבעיה היא באנשים שהם אמרו לשון הרע. זה לא בעיה בשליחות. רבותיי, לכאורה, זה הפשט הכי פשוט בפסוקים. למה זה הפשט הכי פשוט בפסוקים, והכי אמיתי בפסוקים? זה הפשט, אסור לגלם. כן, מה שאלנו? שאלנו בהתחלה השאלה הראשונה מאוד קשה, נכון? איזה שאלה שאלנו? לא כולם היו פה, אז אני אחזור על השאלה. השאלה ששאלנו בהתחלה, אמרנו, בספר דברים כתוב שמשה רבנו, שעם ישראל בא למשה רבנו ומבקש לשלוח מרגלים. בספר במדבר כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה תשלח מרגלים. לא כתוב שעם ישראל ביקש לשלוח מרגלים. אמרנו בפשט מה שקרה, קודם כל בא עם ישראל וביקש ממשה, משה הפנה את הבקשה לעליון, קיבל פקס בחזרה, מאושר. זה מה שקרה בפשט. אלא מה? שאלנו, אם זה מה שקרה, זה באמת מה שקרה, למה התורה לא הזכירה את זה פה?
כלומר, למה התורה לא הזכירה כאן את זה שעם ישראל ביקש את השליחות? כי אולי שם זה ביניים. בשני המקומות זה הסתיים לא טוב. אז עוד הסתיים, אבל כאן אתה לא יודע את הסיומת. גם שם, כל הסיפור זה לא הסתיים טוב. יש פה תקלה רבותיי. לא, בטוב. אין תקלה. אז השאלה ברורה, זו השאלה שפתחנו בה את השיעור. למה שם ככה ופה ככה? זה נכון, השאלה. נכון. שם זה סיכום הדברים. אבל פה, מה זה סיכום? אבל פה לא כתוב כל הנתונים, סיכום של מה? של מה שקרה פה, אבל פה לא כתוב שבני ישראל לא. אולי בבחינה, בדרך שאתה רוצה ללך. אבל תגיד. כמו בלעם. דרך שאתה רוצה ללך. אבל זה הנתונים. הנתונים משבני ישראל באו שלנו. למה זה לא כתוב כאן? מה אתם יכולים לומר? לפי מדרשים. שבהתחלה הייתה שירות שלם, אבל בסוף יצא שזה לא... נו, ואז מה? אז מה זה קשור לשאלה והבקשה? למה זה לא כתוב? בשאלה זה היה בסדר. אולי במדבר מדברים על עצם השליחות, לא, על עצם השליחים, ובדברים על עצם השליחות. במה זה עונה לשאלה? פה מדברים על השליחים ולכן זה לא טוב, ובדברים מדברים על השליחות, והייתה דבר בעיניי. לשלוח אנשים. אבל עדיין למה לא כתוב פה? פה זה המעשה. לא מדברים על אותו דבר. אבל פה זה המעשה, למה זה לא כתוב פה? נכון, כי המעשה עצמו, מה שהם אמרו זה לא טוב, כאילו מה שעשו, ובהשליחות... אבל זה כתוב פה שהקדוש ברוך הוא מצווה. התוכחה היא בדברים, אז היה צריך בדברים נכון. את הדבר הזה. כן? יכול להיות שבעיקרון מה שאמור להיות זה שהם ישלחו את האנשים כדי לכבד את העיקרון הזה שלא לסמוך על הנס, אבל הם באמת סומכים על הקדוש ברוך הוא, אבל הם לא סומכים, הם לא רוצים לעשות את ההשתתפות שלהם, אבל במעשה מה שיצא הם עשו את זה כי הם לא סמכו על הקדוש ברוך הוא. אתה אומר, יש פה, נכון שפה בכלל לא סומכים על הנס, אבל פה זה היה משהו, עוד משהו אחר, עוד חטא אחר. נכון? יכול להיות, עוד מעט נראה בעזרת השם גישה כזאת, אבל בשלב הזה החטא הוא הלשון הרע. ועכשיו אני שואל וחוזר, האם הדבר הזה נותן לנו אפשרות להבין את הסדר של הפסוקים? כדי לסמוך את זה למעשה... רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. בואו נפוך. כשיש לכם שאלה כזאת, מה אתם עושים כדי לענות? בכל הפסוקים. זה גם נכון, זה תמיד נכון, אבל עשינו כבר את זה לפני ששאלנו את השאלה, כדי לשאול את השאלה. אבל איך אני עושה? יש לי שאלה. סתם אני רוצה לפתוח לכם איך עונים לשאלה. יש שאלה בפסוקים, מה אני עושה כדי לענות? זה גם נכון. להבין את השאלה. להבין את השאלה. מה מניע של השאלה? אז אני אגיד לכם מה אני עושה, בסדר? תחשבו על השיטה הזאת. אני שואל את עצמי, מה היה קורה אם זה היה כתוב כמו שהייתי רוצה שיהיה כתוב? כלומר, אני עובד הפוך. אני רואה את הנתונים ואני אומר, למה כתוב ככה? בוא נכתוב אחרת. אז עכשיו בוא נשאל, אז מה הייתי מבין אם הייתי כותב אחרת? ואולי אני אבין למה התורה לא כתבה כמו שרציתי לכתוב. עכשיו אני שואל אתכם, מה היה קורה אם היה כתוב פה, ויבואו בני ישראל משה, ויאמרו נשלח אנשים לפנינו, וישאל משה להשם, ויאמר השם, משה שלח לך אנשים, מה הייתי מבין? אולי זה סוג של בחינה לגבי מה שקרה עם מרים, כי אם הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, אני תומך בשליחות, אבל בואו נראה, אני שמחתי לכם פרשה של לשון הרע, שראיתם מה החטא שלה. ועכשיו נראה אם תחתרו, אבל אם הוא היה כותב, אתם באתם וניגשתם, אז כאילו מההתחלה אני זורק את השליחות כאילו. שימו לב, מה הוא טוען? תזכיר את השם? אברהם, מה טוען אברהם? הבנתם משהו טען? אני אתרגם את זה, תגיד לי אם אני הבנתי נכון. אני מבין מה שאומר אברהם בדבר הבא. אומר אברהם, תשמע, אם התורה הייתה פותחת פה, במילים, ויקרבו העם אל משה. ויאמרו, נשלחה אנשים לפנינו לתור את הארץ, והפרשה הייתה מסתיימת, מה הייתי אומר? אתה יודע איפה הבעיה? הם באו ושאלו, הנה, כתוב פה שחור על גבי לבן, מה הבעיה? השליחות. עכשיו שהתורה השמיטה לגמרי את הדבר הזה, כשאני קורא את הפסוקים, מה אני מבין? הקדוש ברוך הוא שלח. אני יכול להבין שזה לא בסדר? אין דרך להבין שזה לא בסדר. על כוחי, כשאני קורא את הפסוקים פה, אני מבין שאיפה הייתה הבעיה? בשליח, בלשון הרע. כלומר, כשאני קורא את הפסוקים פה, אני מופתע. הבקשה של הקדוש ברוך הוא, השליחות של הקדוש ברוך הוא,
פתאום יש פה מהפך, אנשים מדברים רע. אבל בספר דברים, כשאני קורא את הפסוקים, אני מופתע. לא. ותקרבון אליי, ותאמרו, אז אני מבין, רגע, שנייה. פה יש פה משהו שכבר לא מריח. טוב, עכשיו שימו לב. האם התורה רוצה שנסמוך על הנס? לא. בפשטות? לא. לפי הרמב"ן? לפי המדרשים? לא. עכשיו, אם התורה הייתה פותחת בו ותקרבון אליי כולכם, מה הייתי מבין? שהוא רוצה שנסמוך על הנס. שאסור. הוא רוצה שנסמוך על הנס. שצריך לסמוך על הנס. למה? והבעיה הייתה שהם באו. שהבעיה היא הבקשה. מה עשתה התורה כדי להעביר לנו את המסר? מה היא עשתה? היא השמיטה את זה, היא שלחה את זה שם. כלומר, בתוכחה אנחנו מזכירים הייתה בעיה, שאלתם וכו'. אבל זה לא המסר לדורות. בפעם הראשונה שהתורה אומרת לנו מה שקרה, שזה המסר לכל הדורות, איך התורה כותבת את זה? נכון, בפועל הם ביקשו. אבל הקדוש ברוך הוא על הבקשה, מה הוא אמר? בסדר גמור. מקובל. לכן, כדי שלא נטעה בהבנת העניין, התורה כתבה את זה הפוך. עכשיו, אני רק חוזר על השאלה, איך בונים את השאלה והתשובה, כן? אני שואל את השאלה, מה אני שואל את עצמי? זה לא כתוב. אם היה כתוב אחרת, איך הייתי קורא את הפסוקים? אז לכן אני מבין עכשיו למה התורה בעצם לא כתבה ככה, כי בעצם היא רוצה למנוע מה? איזושהי הבנה מוטעית. שאם התורה הייתה כותבת את הדברים איך שהם קראו, הייתי יכול להבין שהבעיה היא בשליחות, לא בשליחים. עכשיו, זה לפי המדרש הזה, הכל יוצא מובן טוב מאוד, הרמב"ן מסודר, כן? ורבותינו עשו צבא, והכל טוב ויפה, כן? אבל איך יכולו ללמוד ממשה רבנו שזה ההבדל הנאמן של השם לאבנים ועצים, שזה יהיה חמור, כמו מה שהחד של מרים, שכאילו עונש על זה. אתה אומר... זה משהו פחות ממשה רבנו. אתה אומר כאילו... ללמוד... בסדר, קודם כל השאלה שלך היא טובה, כן? זה לא בדיוק השוואה מדויקת, אבל עם כל זאת, אתה רואה את החומרה של לשון הרע, היו צריכים להיות חדורים מהדבר הזה, כן? מהדבר הזה. תראו, דרך אגב, יש פה משהו יסודי, אני חושב, הערה מעניינת של המדרש. למה צריך להסמיך את זה? גם אם אתה קורא 40 שנה לפני כן מעשה מרים, אלא כנראה שאדם, גם כשהוא מתרגש מחטא או משהו, זה תמיד לזמן קצר, כן? מפה החשיבות שכל הזמן לשנן ולרענן את הדברים. כי האדם מטבעו, גם כשהוא מתרגש והוא מזורזע, הנה מעשה מרים, זה לא מחזיק יותר מדי זמן. לכן הקדוש ברוך הוא הצמיד את הדברים, כי שלא יהיה טענה, תשמע, מה זה, 10 שנים, בסדר, אנחנו יודעים שזה קרה, אבל זה היה מזה. טוב, זה היה רק ככה דרך אגב, דברי מוסר, הם צריכים חיזוק כל הזמן. טוב, אז איזה מדרש רע הרמב"ן שלא תואם את שיטתו. בואו ננסה לראות עכשיו את המדרש המדובר. זה מדרש באות זין. אז אני מסכם. לפי הבנה של המדרש שראינו, הבעיה היא בשליחים ולא בשליחות, ואם אנחנו מבינים את זה שבשליחות היא בסדר, אז אנחנו מבינים למה התורה היא שינתה את הצגת הדברים, כדי שלא נבין לא נכון. כי אם התורה הייתה מציגה את הדברים איך שקראו באמת, היינו עלולים להבין לא נכון את המסר לדורות. לכן התורה שינתה את הדברים. בסופו של דבר אנחנו מרכיבים מחדש את כל הפזל. אבל איך שהתורה כותבת, זה ככה בעצם היא מביאה את עמדתה על הנושא. והתורה מביאה עמדה בעצם בהחלט חיובית לחלוטין לגבי השליחות. כי התורה מביאה שהשליחות היא מאת ריבונו של עולם בכבודו הוא עצמו. בואו נראה עכשיו דברי רש"י והמדרשים לא מתאימים לגישה הזאת. למה הרמב"ן לא הסכים לדעת עם רבותינו האלה? זה בדיוק כמה שהוא אומר. נכון, אז זה מה שאני עכשיו... למה הוא לא עושה את זה? איפה? כמה סוף? דבר אחר, שנייה, ודאי, הרמב"ן קרא את כל המדרשים. הוא רצה לומר, בדעת רבותינו יש עוד דעה, בדיוק. עכשיו, מה שאני מנסה להראות זה קודם כל את המקום של העוד דעה הזאת. אנחנו רואים פה קודם כל
דעות באריכות שלא מתאימות עם הדעה שלו. בדיוק. דבר אחר. שלח לך אנשים. אף על פי שאמר הקדוש ברוך הוא שלח לך, לא היה מן הקדוש ברוך הוא שילכו. השליחות פה זה הבעיה. למה? שכבר אמר להם הקדוש ברוך הוא שפחה של ארץ ישראל, כי השם אלוקיך מביאך אל הארץ וכולי, וכן הוא אומר כי הארץ שראתה בשמיים לרשתה, ועד שבמצרים אמר וירד הצילו מיד מצרים ולתו מן הארץ ההיא אל הארץ, וכתוב אומר והשם הולך לפניהם יומם בעמוד הענן. ומה הוא שלח לך אנשים? אלא ישראל הם ביקשו הדברים הללו, שבשעה שהגיע לירש את התחומין אמר להם הקדוש ברוך הוא ראה נתן השם אלוקיך לפניך את הארץ. באותה שעה נתקרבו ישראל אצל משה, שנאמר איפה? בדברים ותקרבו אליי כולכם. וזהו שאמר עזרא ולא שמעו אל מצוותיך וימענו לשמוע ולא זכו נפלאותיך. וכן אומר עטו להם מנוחה אלא אמרו נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו אלא שלא יהיה. אז פה לכאורה יש פה מדרש ש... אבל פה זה שתי בעיה. גם בשליחות וגם באמונה. כן, יכול להיות ששליחות זה שני דברים קשורים. עוד שנייה, אבל קודם כל פה, רואים פה שהבעיה יהיה פה בשליחות. זה בעצם שיטת הדעת רבותינו שמובאים ברמב"ן. שאומר, הדעת רבותינו, הבעיה הייתה בשליחות. יפה. עכשיו רבותיי, אני רוצה לחזור ולשאול את השאלה. אז הבעיה היא בשליחות שמה? שעם כל הניסים שהם רואים, וצריכים קצת אמונה. תהילים נגד תהילים. קצת אמונה. בחורי הישיבות מחזיקים את כל המדינה. אז אנחנו מסכימים ודאי עם העיקרון. השאלה איך ליישם אותו. כן? אז זו לכאורה הטענה של המדרש. ואז בעצם מה הטענה? למה בכלל אתה שולח מרגלים? לא צריך סיירת, לא צריך פלסר, לא צריך כלום. אנשים והילדים והטף מתקדמים והכל מתיישר לפני. באמת שראינו דברים כאלה, כן? בשנת הימים הרב גורן כבש את חברון לבד, כן? אז היו דברים כאלה. בעיה של אמונה או בעיה של ההבנה שקדוש ברוך הוא... לא, אז מה אמונה? אתה יודע הרי שהקדוש ברוך הוא כל יכול. הוא עושה לך ניסים ונפלאות כל הזמן. מציל אותך, עושה לך מלחמות. קצת אמונה. קצת אמונה. זה כשאתה חי בנס כל הזמן. או, רגע, שנייה. עדיין אני רוצה לשאול את השאלה. לפי זה, מה באמת החץ? מה אומר החץ? מה החץ באמת? למה מבקשים לך ללכת? שהם ביקשו. מה החץ? החץ ותקרבו אליי כולכם. כלומר, מה שכתוב פה, שלח לך אנשים, זה הקדוש ברוך הוא אמר, טוב, אתם רוצים, אז תשלחו לכם. זה אתם רוצים, אני מסכים לכם. אבל האמת היא שמה? שאני לא רוצה. אז איפה הבעיה באמת? בבקשה. ועכשיו אני שואל, ריבונו של עולם, אם החטא הוא בבקשה, אז תכתוב את זה פה. אז תכתוב, ותקרבו אל משה ויאמרו. ואז באמת היה ברור שאיפה החטא? בבקשה. למה התורה נותנת לנו פה מקום לטעות? תגיד, שחור על גבי כלל, חטא בבקשה. אני אגיד לך, למה הסברה? זו שאלה חשובה, צריך לשאול אותה על המדרש. חיים בדור כזה של ניסים. אז מה אתה רוצה לומר? אז מן הראוי שהם היו צריכים להמשיך עם הנס. אבל זה לא כתוב פה כי זה לא מסור לדורות. או, יפה מאוד, יפה. רבי דוד אומר לנו, תראה, האמת היא, באופן עקרוני יש שני דברים, יש שני מצבים. יש מצב, נקרא לו, מצב סטנדרטי. המצב הרגיל. מה המצב הרגיל אומר? אל תסמוך על הנס. ויש בן אדם שהוא כל כולו חי במציאות של ניסים. פתאום עכשיו הוא מתעורר ואומר, רגע, למה שלא נחיה דרך הטבע? כלומר, עכשיו שימו, באמת, באופן עקרוני, בני ישראל שבאותו הדור, מה היו צריכים לעשות? כן לסמוך על הנס. עד עכשיו הם הלכו כל יום, הענן מגהץ, המן יורד מן השמיים, כן? מבקשים בשר, יורד צלב, זה. כל מה שהם מבקשים, מקבלים. פתאום עכשיו
הם נהיו עכשיו רמבניסטים, כן? והם אומרים, רגע, כתוב לא יסמוך על הנס. מה קרה לך? עד היום, איך אתה אכלת ארוחת בוקר? בנס. אז מה עכשיו אתה פתאום שואל, רגע, בוא נעשה תרבולות וזה, עכשיו, אבל, לכן עליהם באמת יש טענה קשה מאוד. שלח לך. אבל רבותיי, מכל זאת. האם הדבר הזה הוא נכון לדורות? לא. לעולם לדורות, מה צריך לעשות? לא לסמוך על הנס. לא לסמוך על הנס. עכשיו רבותיי, שימו לב. איך התורה עשתה את המסר הכפול הזה? כשהיא כתבה פה את הסיפור, פעם ראשונה, איך היא כתבה? השליחות היא בסדר. אז מה אתה מבין? שהשליחות זה בסדר. בספר דברים מתברר שמה? שהם גם ביקשו. איך אני מיישב את הדברים? אני מבין רגע. ספר דברים, כן, כל הספר הזה, כל 4 חומשי תורה זה המסר לדורות. ספר דברים זה הספר שמדבר למי? לדור המדבר, תוכחה לדור המדבר שהולכים להיכנס לארץ. אז בספרים לדורות, מה המסר? לא לסמוך על הנס. לא לסמוך על הנס. בספר שמדבר על ניסים כל הזמן. על ניסים, על תוכחה, על הדור הספציפי הזה, מה אומרים להם? אתם לא הייתם צריכים לשאול. אבל רבותיי, שוב אני חוזר. האם הרמב"ן צודק בגישה העקרונית שלו? עכשיו שימו לב. אני עכשיו ממתן את הדברים. מה שבעצם נכון. כלומר, מה שאומר הרמב"ן בדעת רבותינו, זה לא אומר שעל דעת רבותינו צריכים לסמוך על הנס כל הזמן. זה לא התכוון הרמב"ן. הרמב"ן רוצה לומר, בדור הספציפי הזה, על דעת רבותינו, הם לא היו צריכים להתנהג כך. עכשיו שימו לב, הדברים מדויקים בדברי הרמב"ן. כי הרמב"ן כותב, על דעת רבותינו חטאו ואומרם נשלחה נשים לפנינו. כלומר, החטא הוא שאמרו, אנחנו רוצים שליחים. בעבור שהם רואים את ישועת השם, אשר יעשה להם תמיד. הם רואים ניסים כל הזמן. מה, הם לא צריכים להגיד, רגע, אם הוא עשה עד עכשיו נמשיך. דרך אגב, הנציב מוולוז'ין אומר שבאמת אם לא היו חוטאים בחטא המרגלים, היו כובשים את כל הארץ בנס. דווקא חטא המרגלים הוא זה שגרם שהיו צריכים לכבוש את הארץ בדרך הטבע. אם לא, יש גם מפרשים, הספורנו, עד כמה זכור לי גם על הפסוקים ויהי בן צוע אהרון, הוא אומר גם אותו דבר. ויהי בן צוע אהרון, ויהי בן משה, ויהי בן צוע אהרון, זה נשיאה נבחרת ארץ ישראל. כלומר, היה אמור שמי יהיה הראשון? אהרון. מהרגע שהאהרון ראשון, תוצאות הקרב ברורות, כן? אלא מה? חטאו. לכן, דרך הטבע. מה? אז התשובה היא מה? תלוי באיזה דור. בדור שלנו. בדור שיש ניסים ונפלאות, עמוד ענן וזה, באמת לא צריכים להתגייס. עמוד ענן גם בימינו. מה? עמוד ענן היה גם בימינו. עמוד ענן היה בימינו, כן, אבל מה? היה גם הופך את יצוקה, כן. זה לא... זה לא אותו עמוד. זה לא אותו עמוד, כן. בסדר? אז עכשיו רבותיי, בואו נראה עוד גישה במדרש ובזה נסיים. זה דעת רבותיי, דעה ראשונה במדרש. דעה שנייה. רבי יהושע אומר. רבי יהושע אומר, עצרנו באמצע, זה בעצם שתי דעות ששתיהן אומרות שהבעיה היא בשליחות, אבל כל אחד מדגיש פן אחר. אז הפן הראשון, הבעיה היא, ראיתם ניסים ונפלאות. למה אתם הולכים בזה? הייתם צריכים להמשיך עם זה. רבי יהושע אומר, למה היו דומים? למלך שזימן לבנו אישה נאה ובת טובים ועשירה, כן? ארגן לו שידוך הגון. אמר לו המלך, זימנתי לך אישה נאה ובת טובים ועשירה. אמר לו הבן, תשמע, בת טובים אני מאמין לך, עשירה אני מאמין לך, אבל נאה, אמר הבן, אלך ואראה אותה, שלא היה מאמין לאביו. מיד הוגשה הדבר והראה לאביו. האב נפגע. מה, לא סומך על הטעם שלי? אמר אביו, מה איזה? אם אומר לו, איני מראה אותה לך, עכשיו הוא אומר, כעורה הייתה. אם אני לא נותן לו, מה הוא יגיד? טוב. הדברים ברורים. לפיכך לא רצה להראות אותה. לסוף, אז המלך התחבט, לסוף אמר לו, ראה אותה,
ותדע כי אם זהבתי לך, אתה תראה אותה, אתה תראה שהיא יפה והכל, ובשביל שלא האמנת בי, כולם שאתה רואה אותה בביתך, אלא לבנך אני נותנה. עכשיו רבותיי, פה המדרש בעצם הוא מעמיק בעוד נקודה. מה בעצם טוען פה המדרש? מה המדרש? מה הטענה של המדרש? שהם לא מאמינים במה שהשם אומר. השם הבטיח להם את הארץ, הוא אומר להם שהארץ טובה. כלומר, שימו לב. אנחנו דנים מתחילת השיעור בנושא אחד. שליחות או... האם השליחות הייתה בסדר או... השליחים. האם הבעיה הייתה בשליחות או בשליחים? מה אומר פה המדרש פה? בשליחות או בשליחים? בשליחים, הבן לא בסדר. בשליחות. אבל מה הבעיה בשליחות? יש פה שתי אפשרויות להבין בעיה בשליחות. אפשרות אחת להבין למה אתה שולח בכלל תסמוך על הנס. יש אפשרות שנייה להגיד למה אתה שולח בכלל? אני אומר לך. אני אומר לך שמה? ולא מה? ולא בסדר. רבותיי, על מה אנחנו דנים שאנחנו שואלים פה האם סומכים על הנס או לא? המלחמה. על המלחמה. כלומר, הדיון הוא מה? רגע, אני רוצה לכבוש אותה. היעד ברור, זה שלי. הארץ מצוינת. רק מה השאלה שלי זה מה? איך אני עושה את זה? אז אני שולח את הפלצר כדי להגיד לי האם ניכנס מפה או מפה. אבל דבר אחד ברור, זה היעד שלי, אני רוצה אותו. יש אפשרות שנייה. אני לא שולח פלצר, מה אני שולח? לוויין, שיקח תמונות ויראה לי... כמה אי אפשר. מה? לא כמה אי אפשר. האם היא טובה או לא? כלומר, רבותיי, יש פה שתי מקומות שיש פה בעיה. יכול להיות חיסרון באמונה, שמה אתה עושה תחבולות מלחמה, הקדוש ברוך הוא השם ילחם לכם. יש בעיה אחרת. לא, זה לא הבעיה השם ילחם לכם, או תחבולות, או מלחמה. לא, הבעיה היא לא זאת. הבעיה היא בכלל שאתה מפקפק בזה שהקדוש ברוך הוא שאומר הארץ היא טובה. שנייה, עוד רגע. זה עצם דבר השם. כלומר, בדיוק. עכשיו, שימו לב. זה מה שכתוב בפסוקים? לא. מה כתוב בפסוקים? שרבנו אומר לבדוק את שתיהם, גם במחנים דומים קצרים, וגם על הילד צודק. אבל מה זה משה רבנו? אבל בפשטות, נכון? מה הם שאלו? אני אקרא לכם את הפסוקים. איפה הפסוקים בדברים? מה אנשים ידעו לנו את הארץ? בדברים. מה כתוב בדברים? ותקרבו נא אלי כולכם ותאמרו נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ, וישאירו לנו את הדבר, את הדרך אשר נעלתה ואת הערים אשר נבוא עליהם. רבותיי, עם ישראל היו פה, בסדר גמור. על זה והייתה בדבר, אבל זה מצוין, ועל זה נאמר, הייתה בדבר בידי משה? יפה. אבל מה אתה טוען? הרי זה הבקשה מצוינת. אבל מאיפה מגיעה? זאת השאלה. או, אחד דף אחד בלב, שימו לי רבותיי, מה המשל שהמדרש מביא? המלך אומר לבן, אני ארגנתי לך שידוך מצוין והכל. מה אומר הבן? אני סומך על הכל, תן לי לראות אותו. יפה. מה אומר הבן? אני לא סומך עליך. לא, זה לא מה שהוא אמר. שים לב, זה לא מה שהוא אומר. הוא אומר, אני רוצה לראות אותה. למה הוא אמר, אני רוצה לראות אותה? תראה, כתוב בהלכה, אסור להיכנס שיראנה וכולי. רק הוא נתן בעצם משהו פורמלית, זה היה בסדר. אבל מה האבא מבין? האבא מבין שמאחורי הדיבור הזה הפורמלי בעצם מה יש פה? הוא לא סומך. כלומר, בפה אמרו בני ישראל, אנחנו רוצים לבדוק, שולחים סיירת כדי לכבוש. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יודע מה שיש פה. אחרי הדיבורים האלה בעצם מה יש? האם הארץ טובה או לא טובה? מאיפה המדרש יודע מה הם חשבו מאחורי אז עכשיו אני אגיד לך בצורה ברורה. בספר הדברים, כשבאמת אמרו, אנחנו רוצים לשלוח לחמור מה אמר משה, והייתה בדבר בעיני משה. כלומר, באמת הדבר הוא, איך שהוא היה נאמר, הוא היה הגון. לכן משה רבנו הלך עם זה. באמת, משה שלח ברגלים, באיזה כוונה? בכוונה הזאת. אבל כנראה שלעם הייתה כוונה אחרת. ולכן באמת פה אני מתחבר לדברים שרבי יהוד בתחילת השיעור. למי הם מחזירים את התשובה? לעם. עכשיו, אם השאלה היא שאלה של הפלסר,
הפצ"ר למי מחזיר תשובה? כן. למג"ד, כן? כדי שהמג"ד ידע, כן? איך לשלוח את הכוחו. אבל אם השאלה היא, האם הטובה בכלל או לא, למי מחזירים את התשובה? לעם. כלומר, מצד משה, השליחות הייתה לטובת ריגול ממש. העם בעצם למה הוא התכוון? טובה. טובה הארץ או טובה. לכן מה אתה רואה? שבעצם אף על פי שאמרו בפה, אנחנו רוצים ריגול, בלב מה התכוונו? זה לפי דברים, לפי פה, משה רבנו עצמו שלח אותם, תראו את הארץ הטובה היא עם רעה. אז מה אנחנו רוצים? לא, ברור שפה כשמשה רבנו פה הטובה עם רעה, זה לא בכוונה שהאם באמת משה רבנו מצד עצמו, הטובה עם רעה הכוונה, תשלחו לנו את הארץ. זאת הייתה הכוונה של משה רבנו. מי קרא? הוא אומר, האם שמנה או רזה? משה אומר, האם מה הארץ השמנה או עם רזה? זה לא ריגול. אין בעיה, אבל למי הם באים אחר כך? אתה שמה. למי הם באים? לאן הם באים? אני אגיד לכם מה... הכלי חמדה, הוא מביא בשם האבן-עזר, שזה בדיוק, הוא דורש את הפסוקים אחרת מהמדרש, אבל הוא אומר, שלח לך אנשים, מה הכוונה שלח לך אנשים? הכוונה, תשלח אותם לפי כוונתך. והיינו, לתור. והם, כן, לא חזרו אליו. כי הם באמת לא עשו את כוונתו, אלא עשו את כוונת העם. כן? בכל אופן, רבותיי, מה שרוצה להראות פה, שהמדרש הזה, לגבי השאלה העקרונית של לרגל או לרגל, כלומר, לנהוג בדרך הטבע או לא, מה המדרש הזה סובר? שכן לא נוהגים דרך הטבע, אלא פה הייתה בעיה, לא לריגול, אלא מה הייתה הבעיה? בכלל זה שהם נדבקו בזה שהקדוש ברוך הוא אמר שהארץ טובה. זה אם היו אומרים באמת שהארץ טובה, ובאמת היו עושים ריגול שלעצמו, שום בעיה. בסדר, הבעיה, לא. המדרש פה מציג שהבעיה היא בזה שהם שלחו ובדקו. אבל הבדיקה פה זה לא בדיקה של ריגול. לא את זה מבקר המדרש. המדרש מבקר בדיקה שבעצם יש פקפוק על דבר השם. מה ההווה האמינה שלהם הייתה? שאם הם היו מבקשים את זה, הוא היה אומר להם לא? כן. כי היה אומר להם, רבותיי, מה אתם אומרים? הקדוש ברוך הוא אמר לכם ארץ זבת חלב ודבש. ואז מה? ואז הם היו אומרים לעם, אתם רואים, הוא לא רוצה שנראה? בסדר, זה לא משנה. כך או כך, יש פה בעיה של אמונה בדבר השם. זאת הבעיה. אבל אין פה בעיה בעצם ששליחים לרגל. זאת אומרת שהם הסתבכו ברגע שהוא הסכים. מה? ברגע שמשה הלך איתם, הם בעצם פה... רש"י מביא בספר, אני לא חושב, או בספר דברים או פה, הוא מביא כמו מי שאומרים לו אני רוצה לקנות את האוטו שלך, ואז אפשר ניסיון, אומרת קח אותה. אפשר להרים וזה, קח, תעשה אוטוסטרדה, עירוני, מה שאתה רוצה. הבן אדם אמור להבין שמה האוטו הזה סודר, כן? לקנות אותו, כן? מהרגע שהוא בודק אותו, זה מה מראה שהוא לא סומך על המוכר. עכשיו, אם זה מוכר וקונה עוד איזשהו זה הגיוני, כן? גם תלוי איזה שכונות. אבל אם אתה מדבר על הקדוש ברוך הוא ועם ישראל, זה גם מתנה. היחס היה אמור, כן? נגיד בעל ואשתו, כן? אז אמור היה, אם אתה אומר אני מקבל, כן? וזאת הבעיה, כן. אני אומר, נכון שהם אחר כך באו לישראל קודם, אבל מה הם אמרו לישראל? אמרו, ארץ זבת חלב ודבש, הארץ כן טובה. מה כן הבעיה? הדרכים המלחמתיות, יש ענקיים, הכל מפחיד. אז זה כן איפשהו הקטע... אז הם לא הלכו למג"ד לשאול אותו, להגיד לו על הדרכים המלחמה. הם הלכו לישראל, אבל הם לא אמרו הארץ הטובה, הם אמרו הארץ טובה, אבל שמעו, אנחנו מפחדים להיכנס להילחם שם. נכון, מה שאתה רואה מפה, שבעצם זה לא, אם אתה בדיוק שולח הפלסר, נגיד שהוא רואה שהדרך קשה, למי הוא חוזר? לחיילים או למג"ד? מי אמור לקחת אחריות? אבל נכון, אולי הם לא סמכו על זה שהשם ילחם לכם. אבל לא עם הארץ טובה במובן. נכון, הם לא האמינו שהשם מסוגל לנצח את הארץ לבד. תראה, מהסוף אתה מבין מה... אחר כך יש הרבה מדרשים, כן? וזה פריה, תראה איך הוא משונה, כן? הארץ, ארץ אוכלת יושביה היא... לא, פסוקים, ארץ אוכלת יושביה. כלומר, יש פה, אתה רואה מהתשובה בעצם מה הייתה האווירה, מה הייתה הכוונה. בכל אופן, לענייננו, מה שחשוב לי פה זה לבחון את השאלה שבחנו אותה מתחילת השיעור, והיא, האם להתנהג בדרך הטבע זה מה שצריך להיות או לא? לפי המדרש הזה, כן, לא שם הייתה בעיה. אם נסכם מה שראינו, כל רבותינו זיכרונם לברכה, כל רבותינו זיכרונם
תמכו בנקודה שצריכים ללכת בדרך הטבע. הטענה היחידה שהרמב"ן מביא זה דעת מי שאומר שדור המדבר, אחרי כל מה שהוא ראה, הוא היה צריך להתנהג בצורה שונה. מפה ילמד כל בן אדם ובן אדם, כן? שבצד האמונה הגדולה, שכל מעשינו פעלת לנו, שכל מה שאנחנו עושים, הכל בסתא דשמיא, ושהשם יילחם לכם, אבל אתם תחרישו זה בדור המדבר. בשאר הדורות אנחנו צריכים להשמיע את התותחים, והקדוש ברוך הוא מכוון את הפגזים, כן? אבל אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות, כמובן, לא רק בתחום הצבאי, אלא גם בתחום הפרנסה ובכל תחום אחר. אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות הרגילה, הטבעית, והקדוש ברוך הוא יגמור עלינו את מעשה ידינו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. שאלה. אבל לא יודעים, בסוף, למרות שזה דור המדבר והם היו הכל בניסים, אז הם גם לא היו אמורים לשלוח... כן, לפי דעה אחת במדרש, אנחנו ראינו פה 4 דעות, כן? אבל לפי דעה אחת במדרש, דור המדבר אפילו לרגל לא היו צריכים. זה הדעה הכי קיצונית, שהרמב"ן אומר, בדעת רבותינו ננקה. כלומר, יש מי ברבותינו שאומר שאפילו לרגל היו צריכים. מה שהראינו בשיעור בעצם, שדעה זו זה לא דעת כל רבותינו, דבר ראשון. דבר שני, גם דעה זו, זה לא שהיא חולקת על העיקרון של אין סומכים על הנס. אלא היא אומרת, דור המדבר היה צריך לסמוך על הנס. מה דעת רבותינו האחרת? זאת אומרת שלא היו בסדר מבחינת האמונה שלהם? כל שאר הדעות, מבחינתם, הריגול היה בסדר. או שהחטא היה בלשון הרע, או שהחטא היה בהעמדת דברי השם לבחינה, האם הארץ טובה או לא. אבל עצם בדיקת דרכי הכניסה זה בסדר. זה לא אומר שאדם הולך שמצא לצד האמונה. אדם הולך לריגול. זה בסדר גמור. או שלא בסדר, למה? לא. כי אתה לא מאמין. לא, למה לא מאמין? זה שאתה מרגל, זה לא מאמין. זה שאתה מרגל, אתה מבין בדרך הטבע. זה שאתה אומר, הארץ היא לא טובה, אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר לך, הארץ טובה, ואתה אומר, הארץ אולי כן, אולי לא, זה לא מאמין. לא שאלו אותך, אתה רוצה לרגל כזה מיני? ריגול זה מיני, ריגול זה הדרך לפגוש. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. חברים, אני שומר על הקדוש ברוך הוא, אמן תורה שנאמר, נחפש מעצמכם.